בוקר טוב חוסיין. בוקר טוב לכולם. זה קצת מוזר לי לראיין אותך בעברית, אבל ולא בערבית, אבל אני מרגישה אנחנו נסתדר, נעשה כל מה שאנחנו יכולים ויודעים לעשות. אני אגיד שאני מכירה את חוסיין טלביה המון שנים. הוא גם מנכ"ל איגוד ערים, הוא המנכ"ל שלי, והוא גם היה מורה שלי בבית ספר תיכון. אני הייתי המחזור השני שלמד 5 יחידות ללימודי סביבה בתוך החברה הערבית, ועד אז בכלל לא היה חינוך הסביבתי בתוך החברה הערבית. אז ככה, חוסיין, ספר לי מי אתה ואיך בכלל הגעת לעולם הסביבתי תוך מציאות שהיא מאוד מאוד מאתגרת בתוך חברה שהיא מאוד מאוד מאתגרת. איך הגעת לעולם הסביבתי וככה גם משכת המון אנשים אליו. טוב, בוקר טוב. הנושא הסביבתי הוא תמיד היה חלק מהילדות שלי והחיים שלי, כי אני גדלתי כבן של פלאח בשטחים פתוחים בבית נטופה, ואני זוכר את הילדות שלי שהייתי כל הזמן גם רועה צאן וגם חקלאי, וכשהגעתי לאוניברסיטה ממש רציתי ללמוד ביולוגיה. אז כל הנושא הסביבתי הזה עדיין לא היה בכותרות. אני הגעתי לנושא הסביבתי דרך איזשהו מחקר סביבתי שהשתלבתי בו כסטודנט כדי להתפרנס ולשלם את השכר לימוד שלי, ומשם המשכתי את הלימודים האקדמיים שלי לתואר שני בטכניון, ונחשפתי לכל הנושא של העולם הסביבתי, שיש הבדל בין הסביבה הטבעית לבין הסביבה שהאדם משנה אותה, עם כל הבעיות הסביבתיות. אז זה בדיוק ככה, אני השתלבתי במחקר ישראלי רחב היקף שבא לתת פתרון לבעיה סביבתית של חברת החשמל, ולמצוא איזשהו פתרון לבעיית האפר הפחם המרחף, שהיו זורקים אותו כפסולת בתוך הים התיכון, שבעצם בימים האלה גם היווה איזושהי עבירה פלילית נגד חברת החשמל, ואז חברת החשמל הייתה נאלצת כדי להיכנס לתחום מחקר, כדי למצות את הבעיה הזאת, וככה אני השתלמתי לתואר שני במחקר מאוד היקפי וסודי גם, אפילו לא פרסמתי על זה מאמרים, ומשם אני הגעתי לכל העניין הסביבתי דרך הלימודים שלי. נחשפתי לעולם המנהל הסביבתי שהתחיל גם בארץ בשנות ה-90, והסתכלתי מסביב וראיתי שבחברה הערבית שלנו הנושא הזה הוא בכלל זניח. פסולת ושריפות בכל מקום, שפכים זורמים ברחובות, אין שום התחשבות בערכי טבע וסביבה, ואז ככה אני באתי ברעיון יזמי כסטודנט לראש המועצה שלנו להקים איזשהו מנהל סביבתי שיטפל בבעיות הסביבתיות. ככה הייתה תחילת דרכי, כאשר היא מצאה אוזן קשבת משר איכות הסביבה דאז, זכרונו לברכה, יוסי שריד, וככה התחיל כל הסיפור הזה. ברבע שעה נפגשנו בירושלים, אני וראש העיר והשר והצוותים שלנו, והקמנו יחידה סביבתית ראשונה בחברה הערבית בשנת 93. וואו. ואתה יכול להגיד חוסיין, מתוך כל מה שאתה עושה היום, מתוך כל הפרויקטים, אני יודעת המון המון פרויקטים, מה הפרויקט או הצעד שאתה יכול להגיד, זה החלון הזדמנות לשינוי, משם הכל נפתח, והעולם הסביבתי השתנה בתוך החברה הערבית. הפרויקט הראשוני שאתה יכול להגיד, זה פתח לי חלון מאוד מאוד גדול בתוך החברה. טוב, בשנה שהקמנו בה את היחידה הסביבתית, זה באמת הייתה שנה מאתגרת, וגם משרד איכות הסביבה, אני זוכר שהכריזה על שנת איכות הסביבה. ואני התחלתי להגיד שאנחנו לא נוכל לשנות את הסביבה במבצעי ניקיון, אלא צריך להתחיל לעבוד על הראש של האנשים ולא על המותניים שלהם, בעיקר הסטודנטים. והתחלתי איזשהו מהלך שהתחלתי להכניס את נושא לחינוך סביבתי ולימודי סביבה לבתי ספר, ולא היה בתוך החברה הערבית אף בית ספר שלימד את נושא לימודי הסביבה. לקחתי את השרביט, הייתי מסתובב על מנהלי בתי ספר בגליל ובארץ, לאט לאט גם קיבלתי את הכובע של משרד החינוך, והתחלתי להחדיר את נושא לימודי הסביבה לבתי ספר יסודי, חטיבת ביניים ותיכון, והיום הנושא הוא כבר מובן מאליו.
בית ספר שאין לו תוכנית סביבה וקיימות הוא לא נחשב, כמו שאוניברסיטה שאין לה תוכנית קיימות סביבה לא נחשבת. ולשמחתי יש היום בארץ יותר מ-300 בתי ספר תיכון מלמדים מדעי סביבה, יותר מ-80% מהם בחברה הערבית. אני יכול להגיד את זה בכל הצניעות שחלק גדול מהעבודה הזאת אני עשיתי עם הצוות שלי, שחלקם גם אחר כך המשיכו את הדרך שלי. הדבר הזה הוביל להקמת לאט לאט את המרכז האזורי להדגמת טכנולוגיות סביבתיות ושימור אנרגיה. כי אני רק מזכיר לכם שאנחנו בשנות ה-93-94 היינו בתקופה מאוד טובה מבחינה נפשית, בוא נגיד, שהיה תהליך שלום, אוסלו הראשון עם הפלסטינים, ואני רציתי לעשות איזשהו מעשה. אנחנו רצינו להקים בסכנין מרכז למפגש של